בפרט כבר על איזה אפשר להגיד לך. כל פעם מעריכים אותה, עוד חודש ועוד חודש. 13 ביוני כבר. לא נראה. 9 דקות. שלי. תנמיכי בבקשה. אבל לא יודעת איך. סוזי, תנמיכי לה. תורידי את הטוב. בשתי כפתורים יצא לנו, יצא לנו. למטה. כמו אצלך. בסדר, מה? תעשה ב5. יש לא, ממש שם? לא, איתי רצה לאמן את הילדים. יש אבל איפה הממ"ד שם? בית כנסת. בית כנסת פתוח. בית כנסת פתוח והגנים גם. שני הגנים פתוחים. החיים נראה לי כבר לא פה. לא, אבל איזה גנים? הגנים עזבו היום. עזבו, עברתי עכשיו, עזבו. כן, ראיתי חלק לא בטוח. יום שישי, עזבו טוטלית, אין כלום. לא ראיתי עכשיו עברתי. כן, כתבו שהם הולכים להישאר חלקי. אין כלום. נשארו כמה. אין כלום, ריק הכל. עכשיו עברתי, נו, מה? אין כלום. עברו למקום אחר. ביום שישי הוציאו כמה לשמור. זהו. הוא אמר לי, הבן דוד שלי, בן אחותי היה איתם. אז הוא אמר לי שהם עוברים. אז הוא יצא הביתה. הוא יצא הביתה. וכנראה יעבירו אותם ביהודה כולם עברו תראו באיזה שעה. היא פסקה לנקות עכשיו 4:22. דברים של זה. בכחול הזה? לא נחים, אין מנוחה. רבע שעה כבר. יש לי כזה. של הנעליים. תגיבו אני נאמר למלחמה. אבל השתמשתי בו לדברים אחרים. את אומרת המדינה, אתם זוכרים שלפני השביעי באוקטובר במאי היה כמה ימים של בלגן? במאי 23. היה לו מבצע. היה מבצע, שבוע. שכל אזור העוטף היה אזור סגור ולעובדים אסור היה לצאת. עובדת יש לי משם, מעין השלושה, עד היום היא עובדת שלי, כן? כבר שנה וחצי לא פה, אבל אני עדיין צריך לטפטף משכורת. בקיצור, לא קיבלתי עד היום את הכסף על זה. על מאי. על מה? כשאתה פונה אליהם, לא, אנחנו עכשיו רק על המלחמה. ואנחנו מחויבים לשלם את כל 24. משהו מטומטם, שאתה לא יכול לפטר מה אותה. שלא קיבלנו כסף. אתה סוגר את העסק, זה לא מעניין. לא הבנתי. אני עכשיו יכול להגיד, מי אמור לי? אני צריך להמשיך. יש פה איפה משהו והיא לא עובדת בכלל? לא, על מזלי גם בתודה. אבל איפה הפיצוי כאילו? לא... המדינה, תביא לי. המדינה אמורה לשלם. המדינה מביאה כל יעשו לכם שיהיה דקה אבל זה לא נגמר. לא, זה לא נגמר. ודאי. שילמו לנו את אוקטובר, נובמבר, דצמבר. גם, מתי קיבלנו את זה? ביוני-יולי, 24. קיבלנו את זה בקיץ שעבר. אתה מדבר על פיצוי של משכורות עובדים? משכורות עובדים וירידה.